לכם. היום אנחנו נלמד מבנה וקישור ונלמד חומרים יונים. מה נלמד בעצם בחומרים יונים? נלמד יונים חד אטומיים ורב אטומיים, נלמד נוסחה אמפירית של חומר יוני, מודל שריג יוני, תכונות חומר יוני, ניסוח תהליכי היתוך והמסע במים של חומרים יונים ותגובות שיקוע. נתחיל בעצם במהו חומר יוני. חומר יוני מורכב מיונים חיוביים ויונים שליליים. אז מה זה בעצם יון? יון זה חלקיק שבו מספר הפרוטונים לא שווה למספר האלקטרונים. למשל, אם מספר האלקטרונים קטן ממספר הפרוטונים, אז היון יהיה יון חיובי. לדוגמה, יוני הנתרן. יוני הנתרן, בגלל שמספר הפרוטונים 11 ומספר האלקטרונים 10, אז הוא נושא מטען חיובי. אבל אם ניקח שמספר האלקטרונים גדול ממספר הפרוטונים, אז אנחנו נקבל יון שלילי. לדוגמה, יון הזרחן. ליון הזרחן מספר הפרוטונים שלו 15, אבל יש לו 18 אלקטרונים, כלומר הוא נושא מטען ומטענו מינוס 3. המטען נקבע לפי ההפרש בין הפרוטונים לאלקטרונים. אז מה זה בעצם יונים רב אטומיים? יונים רב אטומיים הם קבוצה של אטומים שנושאת מטען חשמלי. לדוגמה, יון האמון, או למשל יון הפחמתי, ויש הרבה יונים כאלה שנושאים מטען שלילי. איך אנחנו כותבים נוסחת ייצוג אלקטרונית ליונים חד אטומיים? קודם כל, מה זה נוסחת ייצוג אלקטרונית? נוסחת ייצוג אלקטרונית זה נוסחה שמייצגת את האלקטרונים ברמת האנרגיה האחרונה. לדוגמה, אם אני רוצה לעשות נוסחת ייצוג אלקטרונית ליון כלור, אז יון כלור, כשהוא יון, יש לו 8 אלקטרונים ברמה האחרונה, אז אני מציירת את 8 הנקודות ומכניסה לסוגריים כדי להגיד שהוא נושא מטען מינוס 1. יון הנתרן, אין לו אלקטרונים ברמת האנרגיה האחרונה, אז אני לא מציירת כלום, ורק מכניסה לסוגריים וכותבת פלוס. אז אם אני רוצה לרשום נוסחת ייצוג אלקטרונים למגנזיום כלורי, אני עושה רגע עצירה ובודקת מאיזה יונים הוא מורכב. הוא מורכב ביוני מגנזיום ויוני כלור. אז אני מציירת בנפרד לכלור 8 אלקטרונים סביבו והמטען הוא מינוס, ולמגנזיום אין אלקטרונים ברמת האנרגיה האחרונה. אז אני לא מציירת כלום וכותבת 2 פלוס. עכשיו בואו ננסה או תנסו לרשום נוסחת ייצוג אלקטרונית לנתרן גופרי. אני אצייר. אם יש לי יון הנתרן, אז זה Na. אין לו אלקטרוני ברמת האנרגיה האחרונה. אז אני מסמנת פלוס. ויון הגופרי, יש לו 8 אלקטרונים ברמה האחרונה, אז אני מציירת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכניסה לסוגריים וכותבת שהוא נושא מטען, מינוס 2. לא רואים את זה? אני אעשה את זה שוב, מינוס 2. אני אעשה, אז אני אמחק את זה, ואני אמחק קצת את הקו של, הנה, אני אקח עכשיו. זה הנוסחה, אני יכולה לצייר את יון הנתרן פעמיים, כי הוא מופיע פעמיים, אבל אסור לי לצייר את יון הנתרן ברצף אחד ליד השני, כי ביניהם יפעלו כוחות דחייה. אני מציירת אותם משני הצדדים של יון הגופרית. מהו חומר יוני? חומר יוני זה מבנה ענק של יונים שבהם כל יון חיובי מוקף ביונים שליליים וכל יון שלילי מוקף ביונים חיוביים. ביניהם מתקיימים כוחות משיכה חשמליים, קשר יוני. לדוגמה מחיי היומיום זה מלח הבישול. מלח הבישול זה נתרן כלורי ותסתכלו פה באיור. אנחנו רואים שכל יון נתרן מוקף ביוני כלור וכל יון כלור מוקף ביוני נתרן. לכל החומרים שיש להם מבנה ענק יש בעצם נוסחה אמפירית. מה זה נוסחה אמפירית? נוסחה אמפירית מייצגת את היחס הפשוט בין החלקיקים שמרכיבים את החומר. לחומרים שיש להם, כמו שאמרתי, מבנה ענק יש רק
נוסחה אמפירית. איך אנחנו כותבים נוסחה אמפירית לחומר יוני? אז קודם כל מצד שמאל מופיע היון החיובי, ורק אחר כך מופיע היון השלילי. אנחנו קובעים את היחס בין היונים החיוביים ליונים השליליים, כך שסך הכל המטען החשמלי יהיה אפס. לדוגמה, אם אני לוקחת תרכובת של נטרן כלורי, אז היא מורכבת מיוני כלור ויוני נטרן. היחס ביניהם כדי שזה יהיה אפס צריך להיות אחד לאחד, ולכן הנוסחה תהיה NaCl. קודם כל אני כותבת את יון הנטרן, ורק אחר כך את יון הכלור, כי קודם כל היונים החיוביים, אחר כך היונים השליליים, והיחס ביניהם צריך להיות כך שסך הכל המטען שווה לאפס. בואו תנסו לרשום נוסחה לתרכובת מגנזיום ברומי. זאת נוסחת התרכובת, Mg ברום 2. למה? כי סך הכל המטען של מגנזיום הוא פלוס 2. גם פה חייב להיות מינוס 2. איך אני אעשה מינוס 2? אני חייבת להוסיף עוד יון אחד של ברום. אז יש לי בעצם, אני כותבת קודם כל את היון החיובי, Mg, ואחר כך אני כותבת את היון השלילי, והמספר הקטן מציין כמה יונים שליליים יש. להעביר, אני... אוקיי. אני נותנת לכם עוד תרגיל. בבקשה לרשום את נוסחת החומר היוני שמתקבל מהיונים הבאים. נטרן עם חמצן, המספר הקטן, כדי שתוכלו למצוא אותו בטבלה המחזורית, מציין את מספר האטומי שלו. אז עם חמצן, אלומיניום עם חמצן ונטרן עם חנקן. בעצם אני נותנת קצת רמז, אנחנו קובעים את המטען החשמלי לפי המיקום שלו בטבלה המחזורית. כל המתכות שמופיעות בטור הראשון, מתכות אלקליות, מטענם פלוס אחד. המתכות שמופיעות בטור השני, מתכות אלקליות אפוריות, מטענם פלוס שתיים. מבין טור שלוש, אלומיניום הוא פלוס שלוש, ואנחנו עוברים לטור חמש. טור חמש המטען מינוס שלוש, טור שש המטען מינוס שלוש. וטור 7 מטען מינוס 1. אז אנחנו רושמים נטרן הוא פלוס 1, החמצן הוא מינוס 2, אז אני צריכה בעצם שסך הכל המטען, יהיה גם של הנטרן פלוס 2. אז היחס ביניהם הוא 2 ל-1, ולכן הנוסחה היא Na2O. אם אני הולכת לנטרן עם חנקן, חנקן מהטור החמישי לכן מינוס 3, נטרן מהטור הראשון הוא פלוס 1, היחס ביניהם 3 יוני נטרן על כל יון חנקתי, ולכן היחס הוא Na3, N3 אומר שמופיעים 3, היחס ביניהם 3 יוני נטרן על כל יון של חנקן. אלומיניום עם חמצן, אלומיניום מטענו פלוס 3, החמצן מטענו מינוס 2. מה היחס ביניהם? אני חייבת למצוא פה מכנה משותף, והמכנה המשותף זה פלוס 6. אז המכנה המשותף הוא בעצם פלוס 6. אז כאן אני צריכה שיהיה פלוס 6, וכאן אני צריכה מינוס 6. כדי להגיע למינוס 6, אני צריכה 3 יונים של חמצן, 1, 2, הנה המינוס, ו-3, ואז הוא מינוס 6. רגע, אני אתקן. מינוס 2. אלומיניום כדי שהוא יהיה פלוס 6, אני צריכה רק עוד יון אלומיניום 1. היא פלוס 3 ועוד פלוס 3 זה פלוס 6. אז בעצם אני צריכה 2 יוני אלומיניום, אז אלומיניום 2, 3 יוני חמצן, אלומיניום 2 או 3. אני רוצה עכשיו לכתוב נוסחה אמפירית ליונים רב אטומים. אמרנו שיון רב אטומים זה קבוצה של אטומים שקשורים ביניהם בקשר קובלנטי, אבל הם נושאים מטען חשמלי. אז דוגמאות, למשל, יון ההידרוקסיד, יון האמון, יון הפחמתי, חנקתי, זרחתי.
אז מה שעשיתי עכשיו, נתתי לכם את הנוסחה, ואתם צריכים לדעת איזה יונים מורכבים בה. למשל, CANO 3 פעמיים, מורכבת מיוני סידן ויוני חנקתי, כי כל יון חנקתי הוא מינוס אחד. אם יש לי שני יוני חנקתי ורק יון אחד של סידן, סימן שמטענו פלוס 2. יש לי את המון פחמתי, זה אומר שפחמתי נתון לכם הוא מינוס 2, אבל אם יש לי שני יוני המון, וסך הכל המטען צריך להיות מינוס 2, סימן שכל יון המון נושא מטען ומטענו פלוס 1. אם אני לוקחת סידן זרחתי, זה אומר שהיחס 3 ל-2. כל זרחתי נתון לכם מינוס 3. אם הוא 2, זה אומר שזה מינוס 6. אז כמה יוני סידן? 3. זה צריך להיות פלוס 6. לחלק ל-3, זה אומר שכל יון סידן נושא מטען של פלוס 2. ואני אתן לכם עכשיו תרגיל. רשמו את נוסחאות החומרים היונים הבאים. אמון זרחתי, נתון לכם פה אמון. נטרן פחמתי, נתון לכם פחמתי. מגנזיום הידרוקסי ונתון הידרוקסי. מה הפתרון? אם אני מדברת על אמון זרחתי, יון האמון זה NH4 פלוס. NH4, כמו שכתוב קודם, פלוס. זרחתי זה PO4 מינוס 3. מה צריך להיות מינוס 3, סליחה? מה אני לוח? אוקיי. מה אני לוחצת פה כדי שסך הכל המיתן יהיה 0? אני צריכה 3 יוני המון על כל יון זרחתי. אותו דבר לגבי נטרן פחמתי. פחמתי הוא מינוס 2. נטרן הוא פלוס 1. אז אם יש לי נטרן, סליחה, אני אעשה את זה עוד פעם. סליחה, אני מתנצלת. אם יש לי יון נטרן והוא פלוס, ופחמתי זה CO3. מינוס 2, זה אומר שאני צריכה שני יוני נטרן על כל יון פחמתי כדי שסך הכל המטען יהיה 0. אותו דבר לגבי מגנזיום הידרוקסי. מגנזיום זה Mg שנושא מטען 2 פלוס. הידרוקסי זה היון OH מינוס. כדי שסך הכל המטען יהיה 0, אני צריכה שני יוני OH על מגנזיום. אלא שכשאני לוקחת יון רב אטומי ואני מכפילה אותו יותר מפעם אחת, אני חייבת לסמן סוגריים כדי להגיד כל החלקיק הזה OH חוזר פעמיים. ולא רק לרשום 2 לידו, חייבים להכניס בסוגריים. תסתכלו גם בדוגמה א', יון האמון, בגלל שהוא יון רב אטומי, אז אנחנו, והוא חוזר יותר מפעם אחת, אני חייבת להכניס אותו לתוך סוגריים. תכונות של חומרים יונים. אז קודם כל, כל החומרים היונים מוצקים בטמפרטורת החדר. למה? איך מסבירים את זה ברמה מיקרוסקופית? הקשר היוני הוא קשר חזק יחסית, והאנרגיה שבטמפרטורת החדר אינה מספיקה על מנת להחלישם, ולכן הם מוצקים בטמפרטורת החדר. תכונה נוספת, חומרים יוניים לא מוליכים חשמל במוצק, אך מוליכים בנוזל. איך אני מסבירה את זה מבחינה מיקרוסקופית? במצב צבירה מוצק, הקשרים היונים חזקים והיונים אינם ניידים, ולכן לא מתאפשרת הולכה. אבל ברגע שאני הופכת אותו לנוזל, הקשרים שבין היונים נחלשים, היונים ניידים ומתאפשרת הולכה חשמלית. אז בואו ניקח למשל תרגול ותסמנו בבקשה כל משפט אם הוא נכון או לא, ותקנו אותו כך הוא יהיה נכון, אם קבעתם שהוא אינו נכון. למשל, א', במצב צבירה נוזל, מספר היונים החיוביים שווה למספר היונים השליליים. במצב צבירה נוזל, החומר אינו מוליך חשמל. המשפט השלישי, במצב צבירה נוזל, החומר אינו מוליך חשמל. בטמפרטורת החדר, החומר יכול להיות מוצק או נוזל. אוקיי, אז כמובן שמשפט א' אינו נכון. כי במצב צבירה נוזל, מספר היונים החיוביים שונה ממספר היונים השליליים.
מספר היונים השליליים כפול ממספר היונים החיוביים, כי CaI2, CA נושא מטען, CA נושא מטען, CA, CA נושא מטען של פלוס 2, ויוד נושא מטען של מינוס 1. אז יש לי שני יוני יוד על כל יון אחד של סידן, אז המספר שלהם לא שווה. ב', במצב צבירה נוזל, החומר כן מוליך חשמל. והמשפט הנכון הוא משפט ג', כי במצב צבירה מוצק, החומר לא מוליך חשמל, והסברנו למה, כי הקשרים היונים חזקים יחסית, והיונים אינם ניידים. ב', בטמפרטורת החדר, החומר יהיה במצב צבירה מוצק בלבד. כל החומרים היונים מוצקים בטמפרטורת החדר. איך אנחנו מנסחים תהליך היתוך לחומר יוני? חומר יוני במצב צבירה נוזל, היתוך זה שינוי מצב צבירה ממוצק לנוזל, ולכן כשהוא במצב צבירה נוזל הוא מוליך חשמל, כי הקשרים בין היונים נחלשים, ולכן אנחנו רושמים את היונים בצורה נפרדת. למשל, אם אני לוקחת את MgCl2, אז כשאני מתיחה אותו, אני ארשום את יוני המגנזיום בנפרד במצב L מהמילה ליקוויד, ושני Cl מינוס, כי הם במצב צבירה נוזל. וזה שאני מפרידה אותם בא לסמל שבעצם הם ניידים והקשרים ביניהם נחלשו. אם אני אקח את K2S, אז יש לי שני יוני אשלגן ויון אחד של גופרית במינוס 2. כסף חנקתי, אם אני עושה לו התחה, אני מפרידה בין היונים, אז זה Ag פלוס. וכל מה שנשאר לי זה יון אחד, יון רב אטומי, מאחר שאין בו סוגריים, אז הוא מופיע פעם אחת ומטענו מינוס אחד. ואם אני הולכת על אמון זרחתי, אז היון אמון הוא רב אטומי, יש לו סוגריים וליד הסוגריים מופיע שלוש, זה אומר שהיון מופיע שלוש פעמים. אז זה שלוש פעמים יון האמון, ויון הזרחתי מופיע פעם אחת, כי הוא יון רב אטומי ואין לו סוגריים. אני נותנת לכם עכשיו תרגול, ואנחנו נצא להפסקה. אני רוצה שתנסו לפתור את התרגיל, וכשנחזור, נפתור אותו ביחד. אז הנתון יסוד X שהערכות האלקטרונים שלו 282, הוא מגיב עם גופרית S8. מה הנוסחה האמפירית של התרכובת שנוצרת בתגובה זו? אתם בוחרים את האפשרות הנכונה, ואתם רושמים נוסחת ייצוג אלקטרונית של החלקיקים, שהתרכובת Na2O מורכבת מהם. ניפגש בעוד זמן, עוד 10 דקות.
אוקיי, אנחנו עכשיו אנחנו עכשיו נפתור את התרגיל, ואני מקווה שבאמת הסתדרתם איתו. בואו נקרא את התרגיל, איך היינו אמורים בכלל לגשת לתרגיל. נתון יסוד X שיערכות האלקטרונים שלו 282. מה אני למדה מיערכות האלקטרונים? אני לומדת שמספר אלקטרוני הערכיות ברמת האנרגיה האחרונה מצביע בעצם על הטור שבו נמצא האטום. אז אם זה 2, הוא שייך לטור 2, מתכות אלקליות אפוריות. אז אם הוא יופיע כיון, מה יהיה מטענו? מטענו יהיה Mg פלוס 2. ואם הוא מגיב עם היסוד גופרית, איפה נמצא גופרית? גופרית נמצא בטור 6, כלומר מטענו מינוס 2. אז מה תהיה הנוסחה האמפירית? אמרנו שסך הכל המטען צריך להיות 0, לכן הנוסחה האמפירית תהיה ביחס של 1 ל-1. לכן התשובה הנכונה היא ב', Mg, S. יון אחד של Mg ויון אחד של גופרית. שאלה 2 הייתה לעשות נוסחת ייצוג אלקטרונית לתרכובת נטרן 2 אור. אז לפני שאני עושה נוסחת ייצוג, אני בודקת מאיזה יוני מורכבת המורכב החומר. אז הוא מורכב ביוני נטרן. סליחה רגע, הוא מורכב מיוני נטרן ומורכב מיוני חמצן. ואז אני בודקת ליוני נטרן כשהוא פלוס, אין אלקטרוני ערכיות. לכן אני לא מציירת אף נקודה ואני מסמנת פלוס. ליוני חמצן כשמטענו מינוס 2 יש 8 אלקטרוני ערכיות. לכן אני מציירת 8 אלקטרונים מסביבו, מכניסה למסגרת וכותבת מינוס 2. עכשיו אנחנו נעבור לחומרים יונים שמתמוססים במים. קודם כל ניתן לחלק את חומרים היונים לשתי קבוצות. כאלה שמתמוססים במים וכאלה שאינם מתמוססים במים. חומרים יונים שמתמוססים במים, אנחנו קוראים להם חומרים יונים קלי תמס. כי הם מתמוססים במים לדוגמה, ואני אתן שוב את הדוגמה של מלח בישול, כי זה אתם מכירים בחיי היום יום. אנחנו מכניסים מלח ואנחנו קצת נערבב, המלח מתמוסס כי מקבלת תמיסה, תערובת הומוגנית. אבל יש חומרים שלא מתמוססים במים, לדוגמה, כסף כלורי. אם נכניס כסף כלורי, לא משנה כמה נערבב, המוצק יישאר מוצק. כלומר, אין לו מסיסות במים והוא נחשב לקשה תמס. אני רוצה מה זה אומר המסיסות במים? בחומרים יונים יש כוחות משיכה בין היונים החיוביים ליונים השליליים. בין מולקולות המים מתקיימים קשרי מימן. אז מה קורה בעצם בתהליך ההמסה? מולקולות המים חודרות בין היונים בשריג, והקוטב השלילי של מולקולות המים מושך את היונים החיוביים ומקיים איתם כוחות משיכה חשמליים, והקוטב החיובי יוצר כוחות משיכה חשמליים עם היונים השליליים, וכך הם מתמוססים, כך שכל יון מוקף במולקולות מים. מה ההבדל אז בין חומר קל תמס לקשה תמס? שחומר קל תמס, מולקולות המים מפעילים כוח משיכה מספיק חזק כדי להפריד בין היונים. בחומר קשה תמס, מולקולות המים, הקשרים שהם יוצאים לא מספיק חזקים כדי לנתק את הקשרים היונים של החומר במוצק. והנה הוספתי פה איור, הנה מולקולת המים. הצד החיובי שלה זה איפה שאזור אטומי המימן. זה יש לה מטען חיובי דלטה פלוס. ואיפה שהחמצן, המטען החיובי הוא דלטה מינוס. אז מה קורה? קורה שהנה המבנה של המוצק, ואז אל היונים השליליים פונים אטומי המימן, הצד החיובי, אתם רואים? סביב היון השלילי, וסביב היון החיובי יפנו החלק, הקוטב השלילי של מולקולות המים, כמו שמאויר פה. וכמו שמאויר פה. איך מנסחים בעצם תהליך המסע של חומר יוני? אז קודם כל אנחנו רושמים את הנוסחה האמפירית של החומר היוני במצב צבירה מוצק.
אנחנו רושמים חץ כדי להגיד שחל שינוי במבנה בתהליך, ומעל החץ רושמים מים במצב צבירה נוזל, רושמים את היונים המרכיבים את החומר, והמילה אקווה אומרת שהוא מוקף במולקולות מים. יון הנטרן מוקף במולקולות מים, ויון הכלור מוקף במולקולות מים. ואז אנחנו גם מאזנים את התגובה. במקרה הזה יש היחס בין יוני הנטרן ליוני הכלור הוא 1:1, אז הם מקדמים 1:1. אני נותנת לכם תרגול. רשמו הניסוח לתהליך המסע במים של החומר אלומיניום כלור 3. אז אני ארשום אלומיניום כלור 3. חץ, קודם כל הוא מוצק. אני מקבלת אלומיניום פלוס 3. אקווה. לא רואים את הפלוס 3, אני אעשה אותו יותר נמוך אולי. ועוד Cl, 3 Cl מינוס אקווה. איך אני יודעת את המטענים ביניהם? יון כלור שייך לטור 7 להלוגנים, מטענו מינוס 1, לא רואים את המינוס, הנה. מינוס. ויון האלומיניום, יון האלומיניום מטענו פלוס 3. אז אני מפרידה בין היונים ורושמת מצב צבירה אקווה, יוני אלומיניום פלוס 3 אקווה, ועוד 3 יוני כלור, שגם הם אקווה, זה אקווה. אקווה. בסדר? טוב. איך אנחנו מתארים מבחינה מיקרוסקופית תמיסה של חומר יוני? לדוגמה, נטרן כלורי. אז הנה התגובה, אנחנו מתחילים. תיאור מיקרוסקופי צריך להכיל 3 היבטים. סוג החלקיקים, הקשרים שביניהם ויכולות ואופני התנועה. אז סוג החלקיקים, אנחנו אומרים שבתמיסה יש יוני Na פלוס אקווה, יוני כלור מינוס אקווה ומולקולות מים. כדי לתאר את הקשרים, אנחנו כותבים שכל יון מוקף במולקולות מים, וביניהם מתקיימים כוחות משיכה חשמליים, בין היון החיובי לקוטב השלילי של מולקולות המים, ובין היון השלילי לקוטב החיובי של מולקולות המים, כפי שראינו באיור. בין מולקולות המים מתקיימים קשרי מימן. קשרי מימן נוצרים בין מימן חשוף מאלקטרונים במולקולה אחת, לזוג אלקטרונים לא קושר על אטום החמצן במולקולה סמוכה. לחלקיקים יש שני יכולות תנועה, תנודה וסיבוב. בסוג הקשרים אנחנו לא מתארים רק את הקשרים שבין המומס לממס, אלא גם מה קורה בין ממס לממס, כי כמות הממס גדולה יותר מכמות המומס. ועכשיו אנחנו נצפה בסרטון שידגים לכם המסע במים של נטרן כלורי. When an ionic substance such as sodium chloride is placed in water, water molecules interact with the ions on the surface. If the salt is soluble, the attractive interactions with water molecules overcome the ionic attractions within the lattice. The solvated ions move off the surface and become separated in solution. Notice that water molecules cluster about the anions with the hydrogens directed toward the negatively charged ion. On the other hand, water molecules interact with the positively charged cations through the lone pairs of electrons on the oxygens. Okay, אני מקווה שהסרטון... The lone pairs of electrons on... אני מקווה שהסרטון עזר לכם להבין, ואנחנו מנסחים עוד ניסוחי תהליכי במים. מה שאני מבקשת שתבדקו, איפה נפלה הטעות, ולתקן את הטעות שהייתה. אוקיי, אז ב-MgO2 אנחנו, הוא מורכב מיוני מגנזיום ומיוני חמצן. הטעות היא שאנחנו לא כותבים פה 2, כי היחס ביניהם הוא 1:1.
כי המטען פלוס 2 מינוס 2, היחס צריך להיות 1 ל-1, כדי שסך הכל המטען הכולל יהיה 0. MgCl2 מוצק, זה יהיה Mg2 פלוס אקווה, ועוד 2 Cl מינוס אקווה. אם אנחנו ממיסים אלומיניום זרחני, אז זה יהיה אלומיניום 3 פלוס, מה הטעות פה? שלא צריך להיות פה 2 ולא צריך להיות פה 3, משום שהיחס ביניהם הוא 1 ל-1. ואם אני לוקחת רובידיום כלורי ואני ממיסה, אז יש יון אחד של רובידיום ויון אחד של כלורי, כי רובידיום שייך למתכות האלקליות ומטענו פלוס 1, וכלור, יוני כלור שייכים, או כלור שייך למשפחת האלוגנים ומטענו מינוס 1. אז אם אני ממיסה אלומיניום 2O3, זה יהיה שני יוני אלומיניום פלוס 3, יש פה פלוס 1 קצת מיותר, אוקיי? ועוד 3 יוני O מינוס 2, וסך הכל המטען שלהם הוא 0. אני נותנת לכם תרגיל. יש פה איורים שמתארים המסע של אשלגן כלורי. איזה איור מתאר נכון איך נראית התמיסה מבחינה מיקרוסקופית? אוקיי, אז אני רק רוצה להראות לכם. נסתכל על האיור הראשון. למה האיור הראשון אינו נכון? משום ש-K ו-K לא יכולים להיות צמודים אחד לשני, כי ביניהם פועלים כוחות דחייה, כי הם נושאים את אותו מטען חשמלי. גם כלור וכלור לא יכולים להיות צמודים אחד לשני, כי גם ביניהם יפעלו כוחות דחייה חשמליים. למה איור 2 לא נכון? משום שברמה המיקרוסקופית כל יון מוקף במולקולות מים, ואין שני יונים שהם צמודים אחד לשני. נסתכל על האיור השלישי, מדוע הוא אינו נכון? משום שתסתכלו מי פונה לכלור מינוס, אטומי החמצן. ואטומי החמצן, שם נמצא האזור של הקוטב השלילי. זה האזור של הקוטב השלילי של מולקולות המים. אז הם לא יכולים לפנות לכלור, כי ביניהם יפעלו כוחות דחייה. האיור הרביעי הוא כן נכון, כי תסתכלו מי פונה לכלור, אטומי המימן. אם אטומי המימן פונים לכלור, והאזור של אטומי המימן, האזור הזה במולקולת המים נושא מטען חלקי חיובי, אז בין החיובי לשלילי יפעלו כוחות משיכה חשמליים, ותסתכלו על יון האשלגן, מי פונה אליו? האזור של הקוטב השלילי, מולקולות החמצן. ולכן איור 4 היא התשובה הנכונה. הסברתי פה, הנה פה הקוטב השלילי, כאן הקוטב החיובי, ותמיד הקוטב השלילי יפנה ליונים שנושאים מטען חיובי, והקוטב החיובי יפנה ליונים שנושאים מטען שלילי. אנחנו מגיעים לתגובות שיקוע. מה זה תגובת שיקוע? תגובת שיקוע זה אומר שאם מערבבים תמיסות יונים, יוניות של חומרים קלי תמס, נוצר משקע. למשל, ובאיור נתתי דוגמה, אני לוקחת NaCl ואני לוקחת כסף חנקתי, אתם רואים, הם קלי תמס, אבל כשאני ערבבתי אותם, יוני הכסף פגשו את יוני הכלור, יצרו ביניהם קשר יוני, שמולקולות המים לא יכולות להפריד, ולכן שקע משקע. איך מנסחים תגובת שיקוע? אני נותנת דוגמה. נגיד שערבבנו תמיסה של אשלגן דו-כרומתי עם תמיסה של כסף כלורי. קודם כל, אנחנו חייבים להמיס כל תרכובת בנפרד, כדי שנראה איזה יונים יש לנו בתמיסה. אז אשלגן כרומתי, כשאנחנו עושים לו המסע במים, אנחנו מקבלים פעמיים יוני אשלגן אקווה, ועוד כרום 2O7 מינוס 2 אקווה. אנחנו ממיסים את הכסף החנקתי, יש יוני כסף, Ag פלוס אקווה, ועוד יוני חנקתי מינוס. יש שתי אפשרויות פה, או שהאפשרות הזאת גורמת למשקע, או שהאפשרות הזאת. האפשרות הזאת, זאת, אני מסמנת אותה עכשיו, לא יכולה לתת משקע, כי בדרך כלל, ברוב המקרים, יונים מטור ראשון אינם יוצרים משקע. אני כותבת, וזה נקרא ניסוח כולל. ניסוח כולל אומר שאני רושמת את כל היונים, אלה שיצרו משקע ואלה שלא יצרו משקע, מה שאנחנו קוראים בשפה יונים משקיפים.
למה הכפלתי את ה-AG ב-2? כי אני מבינה שזה יצר בעצם משקה עם זה. אבל מטען של AG הוא פלוס 1, ויוני החומתי הם מינוס 2. אז אני צריכה שני יוני AG על כל יון החומתי. אבל אני לא יכולה לעשות רק את AG, אז אני מכפילה גם את יון החנקתי, ואני מקבלת מסך חום 2 או 7, ועוד שני AG פלוס, נותן AG 2, חום 2, וזה נקרא ניסוח נטו. נצפה עכשיו בסרטון שמראה תגובת שיקוע. אוקיי, אז אנחנו נעבור עכשיו לתרגיל. נגיד, אני נותנת לכם חנקן ונטרן מגיבים ליצירת תרכובת. נסחו ואזנו את התגובה לקבלת תרכובת זאת, אז אני מגיבה את החנקן עם הנטרן. כמובן, בגלל שזה נטרן ומתכת וחנקן חומר מולקולה, הם ייצרו תרכובת יונית. תיינו שני מאפיינים ברמה המקרוסקופית, שני מאפיינים ברמה המיקרוסקופית, ואחר כך אנחנו מתיחים את התרכובת שהתקבלה, ואנחנו מבקשים לתאר ברמה מיקרוסקופית את התרכובת במצב נוזל. לנסח את תהליך ההיתוך של התרכובת שהתקבלה. אוקיי, אז אני לוקחת נטרן וחנקן. הנטרן הוא מיתור ראשון, לכן מטענו יהיה פלוס 1. החנקן הוא מיתור 5, לכן מטענו מינוס 3, ולכן נוסחת התרכובת תהיה Na3N. שני מאפיינים יש לחומרים יונים. הם מוצקים בטמפרטורת החדר, הם לא מוליכים חשמל במצב צבירה מוצק, הם כן מוליכים חשמל במצב צבירה נוזל. נאבחן שני מתוך אלה ברמה מיקרו, תרכובת המורכבת היא מיונים נטרן ויונים שליליים של N-3. בין היונים החיוביים ליונים השליליים שמקיפים אותם, ולהפך יש קשרים יונים. במצב צבירה מוצק היונים נעים בתנודה בלבד. סוג החלקיקים, אני רוצה בתיאור מיקרוסקופי את מצב צבירה נוזל. אז כמו שאמרנו קודם, שלושה אלמנטים. האלמנט הראשון, סוג החלקיקים, היא מורכבת מיונים חיוביים ויונים שליליים. האלמנט השני זה הקשרים שבין החלקיקים וסידורם. אז היונים החיוביים והשליליים הם קצת קרובים, אבל בגלל שבמצב צבירה נוזל הקשרים נחלשים, והכוחות המשיכה החשמליים, הקשרים היונים, הם פועלים בין כל יון חיובי ליונים שליליים, זאת אומרת כל יון חיובי מוקף ביונים שליליים וכל יון שלילי מוקף ביונים חיוביים, אבל הקשרים יחסית חלשים יותר. ולכן החלקיקים יש יותר יכולות תנועה, גם תנודה וגם סיבוב. ואם אני רוצה לנסח תהליך התחה, זה Na3N, שלושה יוני נטרן ויון אחד של חנקתי מינוס 3. אני נותנת לכם עכשיו תרגיל לבית. אני רוצה שתפתרו, תשבו ותפתרו ותוודאו שאכן הבנתם את מה שנלמד. אז אני נותנת שני חומרים יונים, אלומיניום חומתי ובריום הידרוקסידי. האם הם מוליכים חשמל במצב צבירה מוצק? נמקו תשובתכם. מתיחים את החומרים האלה. תרשמו ניסוח לתהליך ההיתוך של אלומיניום חומתי. תרשמו ניסוח לתהליך ההיתוך של בריום הידרוקסי. והאם הנוזל שהתקבל הוא חומר טהור? תנמקו את קביעתכם. לפניכם מספר נוסחאות של מספר חומרים, למיין לפי יוני ומולקולרי. ואיך לדעתכם, איזה ניסוי ניתן לעשות כדי להבחין בין חומר יוני לחומר מולקולרי? מקווה שנהניתם. יום טוב.